טרגדיה בדרך לחופשה. לא צריך לקרוא, זה לא... שתי אחיות נרצחו בפיגוע ירי בבקעת הירדן. אמא נפצעה באורח קשה. אבי המשפחה שנסע ברכב לפניהן היה עד לאסון. זו רק שאלה של זמן. נבוא איתם חשבון. כפי שבאנו חשבון עם כל המרצחים. מצוד נרחב אחרי המחבלים, מיד פרטים חדשים על חקירת הפיגוע. מה קטעת ישראל עושה? עושים כל מה שאנחנו יכולים על מנת לשמור על הסדר ועל הביטחון. השר איתמר בן גביר תקף את האופוזיציה והאשים אותה במצב הביטחוני. עודדו את אויבינו לפתוח באימות צבאי. בני גנץ קרא לנתניהו לגנות ולפטר אותו. אחרי הערכת מצב, הרמטכ"ל הרצי הלוי הורה על גיוס מילואים בדגש על טייסים ואנשי מערך הגנה אווירית. בתגובה לירי הרקטות, צהל יצא הלילה לתקיפה משולבת בלבנון ועזה. ברצועה הוטלו עשרות טונות של תחמושת, בלבנון הותקפו יעדים המזוהים עם חמאס. בבוקר, פגיעה ישירה בבית בסדרות. פרסום ראשון, הרמטכ"ל וראשי מערכת הביטחון הזהירו את שרי הקבינט הביטחוני שלא לגרור את חיזבאללה לאירועים ודרשו למקד את התגובה נגד יעדי חמאס. שרים בקבינט התיחו ביקורת על נתניהו שלא כינס את הקבינט למעלה מחודשיים. מיד הפרטים מהישיבה הלילית המתוחה. שעות אחרי ירי הרקטות מלבנון נקראו עשרות טייסי מילואים וצוותי אוויר להתגייסות בצו 8. האירוע תפס אותי בארוחה משפחתית בקיבוץ בצפון, מיד ארגנתי תיק. לאף אחד לא היה ספק, כולם הניחו את המשבר החברתי בצד והתייצבו לדגל. אני אתמול הטלתי 3 חימושים. אלון בן דוד פגש את הטייסים שיצאו בלילה לתקיפה בלבנון ורצועת עזה. אז כמה בהרכב אתמול היו סדיר וכמה מילואים? סדר גודל 70% מילואימניקים, 30% סדירים. בשבוע שעבר נסגר פרק היסטורי דרמטי. במגפה אין ברירה לנקוט בצעדים כאלה. שלושת כוכבי הקורונה פותחים הכל, כמו שלא שמעתם מעולם. התפרצות, התפשטות, אנחנו מתחילים להרגיש ממש את החרדה. החרדות והלילות בלי שינה. לא העליתי בדעתי אי פעם שאני כרופאה בישראל אגיע למצב שאני מסתובבת עם מאבטח. הרגעים הבלתי נשכחים ונקודות השבירה. הילדים שלי היו שלבים שאמרו לי, את צריכה להתפטר, תתפטרי. ערב טוב ושבת שלום, גם בחג, גם בערב שבת, אירוע רודף אירוע בכל הגזרות מהצפון ועד הדרום.